באמת, אחד הדברים הטובים שקרו לי, זה שהצטרפתי למועדון שלך, ורד, של מחשבת הגוף. אני מרגישה, הרגשתי כבר עוד לפני כן, שהגוף נעשה קצת חלוד, ולא שהייתי גמישה גדולה אי פעם, אבל זה נהיה הרבה פחות טוב ממה שזה היה. והתחילו גם כאבים, גב תחתון, יש לי כאבים ברגל, לפעמים זה רגל ימין, לפעמים זה רגל שמאל, ואמרתי שאני רוצה באמת משהו רגוע, שיגדיל את הגמישות ויפחית את הכאבים, בעיקר בגב וברגל. וזהו, עכשיו, לא תמיד יש לי זמן לבוא לסטודיו כדי להתאמן, והיתרון של המועדון הוא שהוא נותן לי את היכולת לעשות את התרגולים מדי שנוח לי. עכשיו, היתרון הנוסף המאוד גדול, זה שהשיעורים הם באורחים שונים, זאת אומרת, יש שיעורים של 4 דקות, יש שיעורים של 11, 13, 20 ו-30 ושיעור מלא, ואני יכולה לבחור מה שמתאים לי באותו יום, כמו שמתחשק לי, כמו שמתאפשר לי, וגם בהתאם לאותו אזור בגוף שכואב, שזה עוד יתרון מאוד גדול, זה שנניח קמתי עם כאב גב, אז אוקיי, אז אני עושה תרגילים של גב, מרגישה שהשכמות קצת לא ממש זזות, אני עושה את התרגולים האלה, זאת אומרת, גם החלוקה הפנימית בפנים היא מאוד ברורה, ונותנת מענה למגוון של צרכים שמתעוררים ביום יום. עכשיו, לפעמים זה יכול להיות גם משהו יזום, של אוקיי, עכשיו אני יכולה לעשות משהו יותר נרחב, גוף, כל הגוף, מירב האיברים הלא נוחים. וקודם כל, אז זה דבר אחד. הדבר הנוסף שהוא משמעותי מבחינתי, זה שהתרגילים הם מאפשרים הצלחה. זאת אומרת, התחושת ההצלחה מבחינתי, אני הבנתי שהיא מאוד מאוד חשובה לי. אם אני לא מצליחה לעשות תרגילים, אני עוזבת, אני לא נשארת. והיכולת הזאת להצליח, וגם לראות שנניח טווח התנועה גדל, ובפעם הבאה אני יכולה לעשות תרגיל קצת יותר מורכב, היא נותנת לי המון מוטיבציה להמשיך ולעשות. ההנחיות שלך הן מאוד ברורות, הן מאוד מדויקות. זה שגם יש שיעורים שהם לאו דווקא מוקלטים בווידאו, אלא הם מוקלטים, יש גם מלל, והמלל הוא מאוד מדויק, והמלל שאני רק מקשיבה, מאוד מאפשר לי כאילו לעצום עיניים, להיכנס פנימה, ולחוש את הפעולות שאני עושה, ולהתחבר לתרגיל, ולהתחבר לקול שלך, לנינוחות שבו, להסבר שלו, משהו שהוא מאוד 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 טוב, מרגיע, מעודד, מאפשר ומקדם. מאוד, אני מאוד ממליצה, באמת, זה עושה פלאות. והאפקט של התרגילים זה לא רק לאותו יום, זה גם אם אני לא עושה למחרת, משהו נשאר שם, משהו נשאר. עכשיו, ככל שאני עושה יותר, יש גם תרגילים שאפילו בלי להיות מודעת, אז אני עושה תוך כדי היום. התכנים שאת שולחת בוואטסאפ הם נהדרים, התרגילים הקטנים האלה, באמת, כאילו משהו כל כך קטן, תעמדי במטבח, תעצרי רגע את הבישולים, תעשי 3, 4, 5 תנועות, ויאללה, יש כוח להמשיך. אז באמת, בעיניי זה מועדון מופלא.